אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. תודה רבה, יישר כוח. ובשם כל הקהל הקדוש, ברכתנו לכבוד הרב הראשי לישראל, יאריך ימים על ממלכתו מתוך בריאות ושמחה, ויחד איתו נצעד לקבל את פני משיח צדקנו. ומאחר וזה יום סגולה, כפי שנאמר, כדאי להזכיר לקהל למי יש לו ילד לפני גיל בר מצווה מגיל שבוע ומעלה, זו ההזדמנות לרשום את הילדים במיוחד באות לספר תורה שנכתב לזכות ילדי ישראל. אני הבנתי שיש כאן אישה מצעירי חב"ד שיש לה את הטפסים ואפשר